יש הזקה, לאן אתם הולכים? אני כנראה למרחב המוגן. כן, יש מרחב מוגן. זחוק. כן. אני מודדת 20 שניות, אני ארוץ איתך, אני אלווה אותך. רגע, רגע, סטופר. תכירו את מרינה מול, אחד מאתרי הבילוי הכי שוקקים שיש כאן באשקלון. יש פה עשרות חנויות, מסעדות, בתי קפה. העירייה מארגנת פה כל מיני אירועי תרבות ובידור. בתי הספר שולחים מפה מטעם אגף החינוך של העירייה. תלמידים שיבואו ויעשו פה פעילויות שייט. ג'ימבורי, יש פה לונה פארק, קיר טיפוס, כל מה שתרצו. וכולם סמוכים ובטוחים שברגע האמת כשתשמע אזעקה, יש להם לאן לרוץ. באמת? מוכן? כן, שלוש, ארבע, ארבע, ו... אנשים לא ישרדו את זה. עברו עשרים שניות. עברו עשרים שניות? והמרחב סגור. נכון. זה לא כל כך נעים לראות? טיל נופל. זה לא כל כך נעים לראות? אנשים מתים. זה לא כל כך נעים לראות? מקלט סגור. עכשיו יחד איתי, זה לא כל כך נעים לראות? מקלט סגור. יצאנו לסיור בעקבות יתר הממדים הקיימים במתחם של מרינה מול, כדי לבדוק האם הם נעולים, והאם הם בכלל שמישים. זה המרחב המוגן, בואו נראה מה קורה בו. נעים להכיר, זה המרחב המוגן, ואנחנו יודעים את זה כי... כי אנחנו יודעים את זה. אז רצנו ואנחנו בהיסטריה, והמרחב המוגן סגור. אנחנו נמצאים כאן עם צדף, שכמה מפתיע היא גרה במרינה, בתוך יחטה. האמת שאלתי... שבאנו, איפה המקלט שלנו, אז אמרו שאין מקלטים לאנשים בשייט, ביחטות. פה יש מרחבים מוגנים, אבל הם נעולים. אני לא ראיתי משהו במיוחד פתוח. אחרי שפגשנו את הממדים הנעולים, החלטתי לברר עם בעלי העסקים מי הוא איש המפתח שאוחז במפתח. שלום. שאלה לי אליך, אתה יודע למי יש מפתחות? אני מתה להיכנס לממד, בהנחה שיש עכשיו איזה קו, והוא סגור, מי פותח אותו? ואז מי פותח אותו? המרינה? זה לא בעלי עסקים. בעלי עסקים? אני שואלת, זאת אומרת, אתם תלויים בחסדים של המרינה, ברגע שיש אזעקה, אתם מחכים עד שמישהו יפתח. מעיריית אשקלון נמסר בתגובה שהאחריות על הממדים שייכת למרינה מול. אז פנינו להנהלת המרינה, שאמרה לנו שהממדים היו אמורים להיות פתוחים, ולא ברור איך קרה שהם סגורים. יש לכם מפתחות לממד? יש לך אולי מפתחות לממד? לא, למי כן יש? את יודעת למי יש מפתח? זאת אומרת, אם יש אזעקה, אז לאן אנחנו הולכים? הממד סגור? את יודעת למי יש את המפתח? זה מחסן, כאילו בעיקרון, אבל הוא גם ממד. רגע, זה מחסן בעיקרון שהוא גם ממד. זה מחסן שלכם, כאילו של בעלי עסקים? כן. הבנתי, והוא גם ממד. אני חושבת. יש תחושה שאם יש אזעקה, ועכשיו זמן אמת ואנחנו בהיסטריה, אנחנו נבוא לפה, נגלה שזה נעול, אבל אז נחשוב בשיקול דעת, רגע, אצל מי מבעלי העסקים יש את המפתח? אנחנו מגיעים לקקאו כי רמזו לי שיש מצב שהמפתחות הם אצלהם. בואו נראה אם נצליח להיכנס לממד. שלום אנשי קקאו, מה שלומכם? אין בעיה, רק שאלה. יש לכם במקרה את המפתחות של הממד? כי אמרו לי שזה אצלכם. מישהו יכול לפתוח לי? הדבר הוא רק שאני אדע, אם יש אזעקת אמת, התושבים באים אליך, ואני שולחת אותם אליך. תזכרו את ברוך, הוא האיש שצריך לבוא אליו. אז אם יש אזעקה עכשיו, אתה ממהר לפתוח את המקום? וואו. אוקיי, זה בעצם תכלס המחסן שלכם ושל עוד בתי עסק? לא, רק שלנו. רק שלכם. ולכאן אמורים להיכנס עשרות אנשים שמגיעים לקניון? לא יודעת כמה הספיקו ויצליחו להיכנס לפה בכלל, כי כמו שאתם רואים, יש פה המון המון סחורה. אבל לגבי המפתח, אתם פונים לברוך. הוא האיש. לונה! אשקלונה! לולון! אשקלון! אשקלון פה, אני רואה שאתם נהנים. ברגע שיש אזעקה, אתם יודעים לאן ללכת? כן. ברגע שיש אזעקה, בדיוק עשינו היום חידוש נועלים. יש לנו כאן ממד, את רואה, במעבר יש ממד אחד כאן. ממד, דרך אגב, כאן הוא סגור, עשו אותו מחסן, ואנחנו פשוט מקום מוגן. וחבל שעשו מזה מחסן, כי זה לא מיועד פה למאות אנשים. זאת אומרת שהממד לא רלוונטי, אז אם אתם רצים, אתם מגיעים לכלום? לא. מגיעים לאזור מוגן יחסית. אוקיי, אתה חושב שההורים של הילדים יודעים שהם מוגנים יחסית? אז אחרי שראינו שהממדים בקומה התחתונה הפכו למחסנים, עלינו לבדוק מה עלה בגורלם של הממדים שבקומה העליונה. רוב בעלי העסקים לא יודעים איפה נמצא המפתח, ובינתיים נבנה במתחם אולם אירועים שצפוי להכיל מאות אנשים שחייהם תלויים בממדים נעולים.
וממוחסנים. הנהלת המרינה מסרה בתגובה שהממדים הסגורים מיועדים אך ורק לעובדי המקום, וכי המבקרים במקום אמורים להסתפק רק במרחב המוגן, שזה בתכלס אומר מסדרונות צרים, קטנים שאין סיכוי שיצליחו להכיל את כל באי המקום. למרות כל הפסטורליה וההומור, עשרות האנשים שפוקדים את המתחם הזה, בזמן האמת, לא ידעו בכללן לרוץ, וגם אם הם ידעו לאן הם צריכים לרוץ, רוב הסיכוי שהממדים יהיו סגורים. ולא יהיה להם איפה להיות בזמן ההזעקה. ביג לייק! כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון.